ערב טוב, כאן ריקלין ושוט, בלי ריקלין, אבל איתי עם אירית לינור וארנון איטיאל מכיכר הבימה בתל אביב. ארנון. שלום. שלום. ערב טוב. אני רוצה להכיר חבר יקר שלי, שרוב התוכנית אני בכלל לא אסתכל עליו, וזה בגלל שגיליתי עם השידורים הקודמים שאני לא אוהבת את עצמי בפרופיל, אבל נמצא כאן ארנון איטיאל, שהוא חוקר מוח ובוגונביליות, כלומר גם חוקר מוח וגם גנן, וגם חתן פרס ספיר לספר ביקורים על ספרו אפרת דמשק. אפרת, שלום ארנון. היי, מה העניינים? בסדר. כן, מאוד שמח להיות כאן. אני גם שמחה שהבאת. מאוד מתרגש. תגיד, אתה, אילו היית חבר כנסת, היית מצביע בעד פיזור הכנסת ופירוק הממשלה? חד וחלק. באמת? כן. אתה לא אוהב להיות מאוחד, מפויס ומלוכד? אני לא יודע איך עושים את זה. אני ביביסט. מה אני עושה? בסדר, אבל אנחנו הביביסטים, כפי שאתה כותב הרבה פעמים בדף הפייסבוק שלך, אנחנו כולנו אהבה עם רגליים ופה. ועכשיו... כן, אני קצת התחלתי לפקפק בזה. תשמעי, קחי לנו את השנאה ואת ההסתה ואת הפילוג, מה נשאר לנו? נשאר לנו ציוצים שווים בטוויטר. רוצה לראות קצת דברים שקצרנו בחרמשנו? קדימה. בואו נראה כיצד מגיב הטוויטר לפיזור הכנסת. יש לנו את רוני גורדון. אתה רוצה להיות לפיד ואני אהיה בנט? לפיד. אני לפיד. כן. אילו אני ראש ממשלה, החיסול העם מתבצע בשקט, עם נונצ'קוס. אני בנט. נונצ'קוס עושים רעש. אני הייתי חונק אותו עם חוט דנטלי. אם הוא בלי מנטה ושעבה? חכה לספר. סטגדיש. כן, זה סטגדיש חזק ביותר. לרוני גורדון. ויש לנו גם מועמד חדש לנשיאות המדינה, יורם גאון, שהוא בן 80 כבר, שגם כן מעוניין בתפקיד הזה, ונראה כיצד בין היתר הגיב הטוויטר לרעיון הזה. יש לנו את לימור קרלי קורן. זה קטע שיורם גאון רוצה להיות נשיא, כי תכלס אשתו כבר לאור הריבלין. סטגדיש. סטגדיש. אני בכלל חושב ש... בשביל להיות נשיא, כן. אתה חייב להיות מישהו שקוראים לו יהורם. צריך יהורם שיהיה נשיא. על דעתי היהורם האחרון שהיה נשיא זה היה יצחק נבון. נכון, זה, זה הוא גם היה, זה הכי מתאים, כי יצחק נבון גם היה הנשיא של בהוסטן ספרדי. בבקשה. נכון. נשיא צריך להיות יהורם. פסטליקוס ובוריקיטוס. כן. וגם יצחק נבון וגם יהורם גאון. הקץ לאקטיביזם כן. הנשיאותי. תראה, זה לא הולך לקרות. הנשיאות היא כבר שנים רבות סוג של בוידם לפוליטיקאים שעבר זמנם, בהנחה שהיה להם זמן גם לפני כן. כן. וכל מי שמחוץ למעגל הזה שרוצה להציב רגל בבית הנשיא, בסופו של דבר יבוא איזה חק לשעבר, שהוא עוד לא חק לשעבר, פשוט כולם חושבים שהוא לשעבר, ובכלל עוד שהוא חק, ובסוף הוא יהיה הנשיא. כן. זה בעצם פתרון ליושב ראש קקל תפוס. יושב ראש קקל, אני מבינה שזה תפקיד שאשכרה יש לו אלו שהם סמכויות רשמיות, דברים שהוא יכול לעשות. כן, נכון, אבל אי אפשר לשחרר הצהרות דרמטיות כמו בבית הנשיא. כן. וחבל. ויש לנו עוד ציוץ על הכנסת, בוא נראה אותו. הפעם של שלמה פולק. הכנסת ה-23 בת 9 חודשים, סך הכל די הגיוני שהיא לומדת ללכת בגיל הזה. היא עוד לא הלכה, זה רק קריאה טרומית, אבל נראה שזה... אני חושב שהיא תתחיל ללכת בגיל שנה. אני לא כך רואה אותה, את ההתפתחות המואצת שלה. כן, אז בואו נראה מה באמת קרה בכנסת. היו, החוק התקבל בקריאה לפיזור הכנסת, התקבל בקריאה טרומית ברוב של 61 חברי כנסת. הימנעות של רע"מ, שזה דבר חדש ומסעיר, ולדעתי, ארנון, אנחנו נדבר עם הכתב הפוליטי של ערוץ 20, הלל ביטון רוזן, שלדעתי נמצא בכבודו ובעצמו, בכנסת בכבודה ובעצמה. שלום, הלל. שלום, אירית. אכן כן, אנחנו כאן בקומת הממשלה, בכנסת. נו, נו, ספר איך האווירה. אנשים נרגשים, שמחים, עצובים. אז באמת האווירה כאן היא יחסית רגועה ליום לפחות שככה בתקשורת מנסים לצייר אותו כדרמטי. אנחנו חייבים להגיד גילוי נאות גם אנחנו, אבל בסופו של דבר הדברים היו ידועים גם אמש מאז ההצהרה של בני גן, שלמעשה הוא אמר במפורש שהוא מתכוון לתמוך בפיזור הכנסת היום בקריאה טרומית. לבסוף החוק אכן עבר בקריאה טרומית כמובן, ומעתה והלאה יש את
מה שבעצם ניסו לייצר בכחול לבן, להפעיל איזשהו מנוף לחץ לליכוד, שעושה רושם שלא ממש מתרשמים ממנו. האם בסופו של דבר בשבוע הבא אנחנו נראה שבכחול לבן יביאו בוועדת הכנסת, כמובן שהם עומדים בראשה, את החוק, האם הם יתמכו בו גם בקריאה ראשונה, גם שנייה וגם שלישית, ויותר מעניין האם כחול לבן יעשו את זה, זה האם מפלגת ימינה בסופו של דבר תתמוך, ואולי אפילו תהיה שותפה לאיזשהו מהלך שבסופו של יום יכול להדיח את ראש הממשלה נתניהו, אם בנוסף לחוק לפיזור הכנסת גם תעלה הצבעה לאימון. אז כל הדברים הללו באמת אנחנו נדע אותם בשבוע הקרוב. יתרה מכך, עוד פחות משעה ראש הממשלה צפוי לשאת הצהרה לתקשורת. בהצהרה הזאת אנחנו מקווים שאולי הוא ישפוך מעט אור על מה שמתרחש ומה שמתקיים. לכל הפחות, האם הוא אולי ייקח את ההצעה לפיזור הכנסת ויגיד, בואו נקבע תאריך מוסכם לבחירות, רוצים בחירות, אני מוכן, בואו נעשה את זה בתאריך שמוסכם על כלל סיעות הבית. את התשובה לשאלה הזאת אנחנו נדע בדיוק בעוד שעה. שווה להישאר בערוץ 20, עירית. ברור, ושווה להצטרף אלינו לתוכנית. תודה רבה להלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, ונמצאת איתנו כאן תמי שינקמן, שהיא יועצת אסטרטגית. ואני אשאר אשאל לך, זאת אסטרטגיה טובה מבחינת כחול לבן, ואחר כך הליכוד ללכת לבחירות ולפזר את הכנסת? אז ברור שלא. למי? לכחול לבן? לאף אחד מהם. לאף אחד מהם אין כרגע אינטרס להגיע לבחירות, אבל את יודעת, זה כמו להיכנס מה שנקרא לרחוב ללא מוצא, כן. ואז כבר אין לך ברירה, אתה נמצא שם, אז אתה צריך להתמודד עם זה. למה לליכוד אין אינטרס? כל סקר שאנחנו רואים עכשיו בזמן האחרון, אנחנו רואים של הימין בלי ליברמן, בלי כל מיני, את יודעת, אנשים שאתה לא יכול לדעת מה הם יעשו, את רואה 65 מנדטים, לפעמים 68 מנדטים ביום טוב. אבל זה בדיוק המצב הנוכחי שאנחנו נמצאים בו כרגע, שגם הליכוד צריך להתמודד איתו. בסוף, בסוף, בסוף אנחנו צריכים להתמודד עם שלושה דברים. גם מצב כלכלי לא פשוט, גם מצב לצורך לעניין כרגע התחלואה היא בעייתית, וגם, את יודעת, בסוף פוליטיקה היא מקצוע. וצריך לדעת איך, או יודעים אולי איך נכנסים, לא תמיד יודעים איך יוצאים. מה את חושבת האינטרס האמיתי של נתניהו? מה את חושבת, שהוא ידחוף בעד, הוא ידחוף נגד, להקדים, מה יותר טוב לו? בטווח הקצר או בטווח הארוך? בטווח של בחירות, אני חושבת. אז רגע, אז לא. אז יש בטווח הקצר, שזה אומר היום בערב, בשמונה בערב, והוא יקרא כמובן לגנץ לבוא ולהגיד, לא, יש עוד סיכוי כמובן, בוא לא נלך לבחירות. המטרה הסופית זה זמן. הוא רוצה להשיג את הזמן הטוב ביותר מבחינתו כדי להגיע לבחירות עצמן. מה זה אומר? ביום שבו יגיע החיסון לארץ ושיהיה אפשר לחלק אותו בצורה נרחבת, וכמובן לנסות איכשהו להקל על העניין הכלכלי, מכיוון שעוד מעט נגמרים כבר הזמנים שבו מחלקים את הכסף לאותם מובטלים. תמי, תרשי לי לחלוק עלייך שאני לא חושבת שהעניין של היחס של החיסון לקורונה הוא כל כך משמעותי, כי אני חושבת שכל מערכת בחירות זה בדיוק שוב ושוב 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 אותו סיפור. שנתניהו בשנה האחרונה של הבחירות האחרונות, זה לא משנה כן קורונה, אין קורונה, תמיד זה הארדואן או כחול לבן או ארדואן, או אייזנקוט או ארדואן, או חולדאי או ארדואן, שמהרבה בחינות... העניין הביטחוני, את מתכוונת. יש את העניין הביטחוני, יש את הסכמי השלום, יש את נתניהו בכלל, שיש אנשים שהם חרשים לחלוטין לכל הישג שלו עם הביטחוני ועם הכלכלי לפני הקורונה. נתניהו זה תמיד משהו שאפשר לרוץ עליו לבחירות. כן, נכון. אם אין משהו, אם אין מה לעשות. אז אולי מבחינתו להגיד, זה לא שותפים... אבל זה בדיוק האינטרס שלו. זאת אומרת, האינטרס שלו, הוא רוצה שזה יהיה ביטחוני. הוא כמובן לא רוצה שזה יהיה הנושא הכלכלי. אבל מה לעשות? יש לך כרגע 200,000 מובטלים. 200 אלף מובטלים, יש לזה משמעות. לפחות לא אמרת מיליון, זה כבר... זה המספר, את יודעת, בוא... מיליון מובטלים, זה נהיה כזה מיליון מובטלים. לא, יש את המספר של 200 אלף מובטלים כרגע, זה הסיטואציה שנמצאים בה. הוא יצטרך לפתור כמה מהבעיות הקשות של לפחות חלק מהאוכלוסייה, והוא הרבה יותר מקצועני או יותר מקצועי ובעל ניסיון מאשר גנץ, שהיום למשל עשה פאוול עצמי שאני בעצמי לא מצליחה להבין. את יודעת מה, לי נראה? נראה לי שגנץ ילך עד הסוף, כי פשוט הוא כבר רוצה לגמור עם זה. ככה נראה לי. לא, מכיוון שיאיר לפיד פשוט עשה לו תרגיל, איך אמרנו, פוליטיקה זה מקצוע. ואם יאיר לפיד הציב אותו בפינה,
הוא חד משמעית לא היה יכול. זאת אומרת, אם יאיר לפיד מביא אותו לידי זה, שהוא אומר, אני מפזר את הכנסת כתוצאה מהעניין של התקציב, לא על משהו אחר. כן. כן? ובנימין וסליחה, ובני גנץ לא מצטרף אליו, אז איך הוא נראה על עניין של התקציב? תגידי, נפתלי בנט, הוא נראה כמו איזה מישהו שמסתובב, אני תוהה, אם בכללי מחבבת אותו, אם לא נהיה לנו איזה סוג של ליברמן בית. הוא יצא היום בהצהרות מאוד דרמטיות ותקיפות נגד נתניהו. הוא באמת חושב שהוא הולך להיות מנהיג מחנה הימין ומועמד ריאלי לראשות הממשלה? תראי, הוא יהיה פקטור בכל מקרה, והפקטור שלו ממצב של נניח אפילו ירד נניח בחמישה מנדטים. כרגע המצב שלו שהוא יהיה מה שנקרא אבן המוזניים מבין, עם מי נתניהו יקים את הממשלה. אז ברור שהיום הוא מציר את ההצהרות, כמו שכולם מצירים את ההצהרות, של בחירות. זה לא איזה משהו חדש ומחודש שאנחנו פתאום מתפלים למה זה אנחנו... אבל זאת רטוריקה ליברמנית. בנט, עד עכשיו, נכון? ארנון, הוא די נזהר בלשונו. הוא היה אמביציוזי יותר מדי, אבל זה, הוא לא דיבר כמו יאיר לפיד. זה יותר מאשר ליברמן. זה, אני, כמו שאני רואה את זה, בנט איכשהו הולך ונפרד מהבייס שלו. כלומר, אני חושב שהוא מרוב שהוא מצליח עם ה-20 מנדט, עם 25 מנדט, שרשומים בגרפים היפים, לי נראה, אני לא יודע, אני גם מחבב אותו, נראה לי הבוקר שאחרי יהיה נוראי. זה לא קשור כרגע לאלף מחבבים או לא מחבבים, בסוף זה איך עובדים, ואיך נכון. עובדים בבחירות. נכון. והדבר השני, אתה יודע, הוא כבר צרוב מה שנקרא ניסיון להביא הרבה מאוד מנדטים בסקרים, ובסופו של דבר כמעט ולא עבר את אחוז החסימה בבחירות האחרונות. כי הוא לא מבין שהוא מגזר, זה המגזר שלא יודע שהוא מגזר. אבל זה לא עניין של מגזר, זה עניין של אם הוא רוצה ללכת לרשות ממשלה, הוא צריך כל הזמן לשמר את שני הבייסים. עכשיו זה נורא קשה, כי קודם כל, מה עושים השמאל המוצר? בבחירות יש לו בקושי בייס אחד. אבל זה בדיוק אחד הבעיות של אלה שרוצים להציר על עצמם שהם לא ימין מובהק ולא שמאל מובהק, אלא הם סוג של שמאל מרכז או ימין מרכז. כל הצהרה כזאת היא בעייתית. את חושבת שיש איזשהו סיכוי סביר שאיזשהו פוליטיקאי לוקח ברצינות את האפשרות להיות ראש הממשלה שלא דרך הליכוד, שלא דרך איזושהי מפלגה גדולה, אלא דרך מפלגה קטנה, זה, באיזשהו מקום זה ריאלי הדבר הזה לדעתך? נתחיל מזה שאלף אני לא מהאנשים שאוהבים להמר, סליחה, אני שמרנית מדי בשביל הדבר הזה. תאריכי. אבל זה כיף לפעמים. לכיף, אבל אני פחדנית. אף אחד לא יזכור את מה שאתה אומרת. אני תמיד פחדנית. וזוכרים, תתפלא, בעידן של היום זוכרים. אבל בלי שום קשר לדבר הזה, תראה, אנחנו יכולים לבוא ולדבר על עכשיו. אני כרגע לא רואה אף דמות שהיא מאוד קריזמטית כדי לשנות את הסיטואציה שבה אנחנו מביאים איזשהו... אני יודעת מה, מפלגת מרכז חדשה שתבוא ותעורר פה איזושהי מהפך גדול, לא עם אייזנקוט ואפילו לא עם רון חולדאי, וגם אם הם לצורך העניין אפילו יצטרפו יחד למפלגה אחת גדולה, כן? או לעוד מפלגה אחת. הבעיה הזו בעצם היא לא בהיותם יחד. זה טוב ויפה, ויש שם גם אנשים טובים כמו שיש בליכוד אנשים טובים. לא זאת הבעיה. הבעיה היא מי יהיה בראש. וכרגע אף אחד לא מוכן לוותר בלהיות בראש. יש מלא דמויות ופוסטרים. תודה רבה לתמי שינקמן. תודה רבה. בבקשה. אנחנו נפרוש לפרסומות, כי גם פרנסה זה חשוב. קדימה. חזרנו. השבוע פצחנים, שזו המילה העברית להאקרים, חדרו לחברת הביטוח שירביט והוציאו משם פרטים אישיים של, של לקוחות החברה, ביניהם שופט מחוזי, לא סתם בן אדם, ולא היינו יודעים על זה כל כך מוקדם, אלמלא הם בעצמם תרחו לפרסם את העובדה שהם פרצו לחברת הביטוח. נמצאת איתנו כאן דנית ליבוביץ' שטי, שהיא, שימו לב, חוקרת דיגיטלית. ולפני שנשאל אותך על הפריצה הזאת, פריצות אחרות, מה זה חוקרת דיגיטלית בעצם? חוקרת דיגיטלית, חוקרת חומרי מחשב. אני חוקרת טלפונים, מחשבים, ענן, כל מה שנמצא בעולם הדיגיטלי. אני מחפשת בדרך כלל ראיות. ראיות שמיועדות לסכסוכים משפטיים. אם הם אזרחיים, אם הם סכסוכי עבודה וכולי. והגעתי מהרקע של האכיפה ה...
מדינית, אכיפה פלילית, הייתי חוקרת פלילית במשך הרבה שנים. את פורצת לתוך מחשבים, אם צריך? אני פורצת בצו ובהרשאה, לא... זה לא בתור, את לא מפצחת בתור תחביב. נדרש הרבה פיצוח בעולמות האלה, כי לא תמיד יש לך שיתוף פעולה. אבל לא, לא בעבירה על החוק, לא כפעולה שהיא לא מוצמכת או קדים. עכשיו אנחנו מכירים כמה סוגים של פצחנים. אנחנו מכירים את המרגלים שמנסים להיכנס למערכות מודיעין של מדינות אחרות. אנחנו מכירים את אלה שנכנסים למחשב ואומרים, החרמנו לך את כל החומרים ונמחק אותם עם... לא... והחבר'ה של שירביט, מה הסיפור שלהם? מה הם קיוו להשיג מהפריצה המתוקשת הזאת? דווקא לשירביט, אני אם הייתי, אם היו יכולות פיצוח, הייתי פוצח לאלף מקומות אחרים, לחברת ביטוח. תראו, מבלי להכיר את הפרטים כמובן מתוך החברה, אלא ממה שאני יודעת ככה שקורה ברשת, נראה שיש כאן קבוצה שמנסה למתג את עצמה. זאת אומרת, זהו שם שלא היה מוכר קודם, הקבוצה של הבלק שדו שהם משתמשים בו. הם הקימו קבוצת טלגרם. אני תכף אגיד לך מה אני חושבת על זה. יש קבוצת טלגרם ששם הם מפרסמים כל מיני מיין טיזרים כאלה לחומרים שהם מצאו בבלק שדו? כן, שהם מצאו במסגרת התקיפה הזו לשירביט, ולמעשה הם מתניעים איזשהו מותג, מתניעים איזושהי פעילות תקשורתית. הם אפילו פנו שם ושאלו אם מישהו מוכן לראיין אותם, הם ישמחו, היה להם חשבון טוויטר. זאת אומרת, הפעילות הראשונה שראינו היא מאוד מאוד תקשורתית, ונראה שיש כאן איזשהו או התלהבות מהצלחה גדולה, ויכול להיות שזה היה זה, או שיש כאן איזשהו מניעים כלכליים נוספים שאנחנו לא מודעים אליהם. זה לא סתם חבר'ה בגיל ההתבגרות שעושים כיף. תראה, הימים שבהם אלה היו חבר'ה בגיל ההתבגרות שעושים כיף, אני חושבת שהם קצת נמצאים מאחורינו. הגיל ירד, את אומרת. היום תעשיית הפצחנים היא תעשייה עסקית לחלוטין. אז מה הם מנסים להשיג? אוקיי, הם פרסמו את עצמם, הצליחו לחדור למחשבים, ועכשיו מה הם מקווים שיצא להם מזה חוץ מתהילת טלגרם וטוויטר? בסוף כסף. איך? זאת אומרת, זה יכול להיות או כסף, אנחנו לא יודעים. האם הם פנו לחברה בדרישות תשלום, האם הפרסום הזה הוא כתוצאה של דרישת תשלום שלא נענו לה, ואנחנו לא יודעים איזה פעולות נוספות הם יכולים לעשות. אנחנו ראינו תיקים שבהם פצחנים פרצו למקומות, למשל לבית חולים לחולי נפש, ושם לא רק שהם דרשו כסף מהארגון עצמו על מנת להחזיר את החומרים ושלא לחשוף, אלא הם גם פנו וסחטו את האנשים עצמם, את אלה שהמידע עליהם. אבל אלה פושעים רגילים, סחטנים. אלה הם, זה כבר ממש ארגונים. יש לי חבר שאומר שכל הפצחנים זה בעצם החבר'ה של הגנת הסייבר, זה המקדם מחירות שלהם. יש דבר כזה? תראה, יש שמועות על כך שלא שפורצים, אלא שמחפשים באופן אקטיבי כל מיני פרצות, ואחר כך מתקשרים ואומרים, אני מצאתי פרצה, בוא שלם לי כדי שאני אעזור לך. זה מה שאני הייתי עושה. אבל, ואני מניחה שגם מבחינה כלכלית זה עובד להם. אבל לרוב, אנשים שמגיעים לצורך הגנה, הם כל כך עמוסים, שלמי יש זמן עכשיו גם לנסות... הפצחנים האלה יש, נגיד אם המשטרה מחליטה לנסות לתפוס אותם כמו שמגיע להם, לדעתי, מוצאים אותם לפעמים. אני זוכרת שאת הסיפור על הנער הישראלי שצריך לפרוץ לפנטגון, זה היה, יש כבר כלא, זה לפני הרבה מאוד שנים. אבל יש ניסיונות לתפוס אנשים כאלה? יש אפשרות לתפוס אותם? כן, יש אפשרות. אני בעצמי הייתי חלק מחקירות, חקירות מאוד גדולות, כבר עברו כמה שנים, אבל למשל אני הייתי חלק מצוות החקירה שחקר את פרשת האגרון. תיק מרשם האוכלוסין הגדול שפורסם ברשת האינטרנט וגרם להד מאוד מאוד גבוה. מי היה שם? משם אנחנו הגענו דרך אתר האינטרנט שבו פורסם אותו אגרון. אנחנו הגענו לאותו אחד, אגב זה גם דומה, לאותו אחד שקרא לעצמו ארי. הוא יצר לעצמו מותג, הוא יצר לעצמו אליאס, ארי, וככה הוא קידם את האגרון תחת השם שלו. ומי הוא היה? שמו מאיר ליבר, אנחנו... לא, בן כמה, כן. עכשיו הוא היה בחור בן 21, שמאוד, שהיה נראה שלמשך תקופה הוא מאוד התרגש מתשומת הלב הזו. תגידי, יש סצנה של האקרים, מדברת לך מישהו שראה הרבה הרבה מדי סרטים, מראש אני אומר לך. יש את הסצנה הזאת, זה כאילו, את יודעת מה אני שואל? יש את מועדוני האקרים. כן, לא, איזה מין רשת שחורה שהם נפגשים בכל אחד עם הניקניים שלו. יש דבר כזה?
אני לא מכירה. תגידי לי מכירה, כן. אני מכירה את, את, ה, את הקבוצות האלה בעולמות הסייבר. כי תשמע, מגני הסייבר היום, מי שאחראים על הבטחת המידע, בכל הארגונים, אגב, גם בשירביט הם עושים ימים כלילות, כדי להגן על משהו שאתה יודע שלא ניתן יהיה להגן ב-100%. ואלה החבר'ה שבסוף נמצאים במחתרת ונפגשים ומלמדים אחד השני. זה לא רובין הוד הצדיק, אלא השריף מנוטינגהם. תודה רבה לדנית לייבוביץ' שאתי. אנחנו נפרוש לפרסומות, ואחרי זה ימשיך להיות לנו מעניין כאן. שלום, חזרנו. מרכז בדין לחקר המזרח התיכון פרסם השבוע דוח מדאיג מאוד על ההסתה בספרי הלימוד של אונרה, ואנחנו זימנו כאן את דוקטור ארנון גרוס, שהוא מזרחן וחוקר עצמאי, והוא גם כן ארנון, שזה שם שאנחנו מאוד אוהבים פה בתוכנית, שחקר את נושא ההסתה בספרי הלימוד הפלסטינים, ואפילו הבאת לנו עדויות. אז בוא תספר לנו מה קורה בתוכנית הלימודים הפלסטינית ושל אונרה. אפשר לסכם את זה בשלוש נקודות יסוד. א', דלגיטימציה של עצם קיום ישראל ועצם הנוכחות היהודית בארץ. לא הארץ שלהם, אין להם מה לעשות. תל אביב לא מופיע על המפה, לא ראשון לציון, רק יפו, חיפה, אקו ישראל היא לא נקראת ישראל, זה פלסטין. השטח ישראל זה שטחי 48. היא נקראת הכיבוש הציוני, כן? הכיבוש הציוני חתם על הסכמים עם מדינות ערב. הנה כאן אתם רואים מפה בלי תל אביב, וכאן פלסטין החופשית, Free Palestine, זה מה שמוכרים לתיירים. כאן אנחנו, זה מהר מדי, מה לעשות עם היהודים אחרי השחרור? ודלאל אל מוגרבי. זאת מכביש החוף. זאת מכביש החוף, כן. דיבורה גדולה. יפו צריכה לחזור, כן, הכל ישנו שם, הכל מכל וכל טוב. דמוניזציה מפה עד הודעה חדשה, אין שום דבר טוב בישראל, היהודים אויבי האסלאם מראשיתו, רצו להרוג את הנביא מוחמד. השאלה למה אנחנו מצפים, כי אתה יודע, יש את האתוס המכונן של הפלסטינאים, ואני לא יודע, כלומר, זה שהציונים הם אויב, מה אנחנו מצפים שהם יגידו שהציונים הם חברים? כלומר, זה לא יקרה, זה נגד כל האתוס המכונן. כלומר, יש איזשהו הבדל בין נרטיב... תל אביב קיימת אבל על המפה. תראה, יש אוסלו, נכון? בתוקף אוסלו קמה הרשות הפלסטינית, שהיא לא רואה את עצמה רשות, היא רואה את עצמה מדינה תחת כיבוש, שהכיבוש לא מסתיים בקווי 67. עכשיו, אם האתוס הפלסטיני זה כולל גירוש כל היהודים 6 מיליון והשמדת מדינת ישראל, אז אנחנו לא חייבים להסכים איתו. זה מופיע רק, נגיד, בספרי לימוד היסטוריה? לא, לא, לא. יש, אפילו במתמטיקה, יש שאלה סטטיסטיקה. בכיתה י' מתנחל יורה על מכוניות בכביש. אם נניח שהוא קולע 0.7, והוא יהיה בעירייה הראשונה, והוא ירה 10 עיריות, בכמה מכוניות הוא פגע? יש לי שאלה, אפשר? שאלה טיפה בגדול, שהיא בטח תעצבן אותך. כן. לא, למה? מה זה אכפת לנו בעצם? לא אכפת לנו. למה לי באופן אישי, וזה אמיתי, זה לא מזיז בכלל, לא אכפת לי שהם ישנאו אותנו? כי אתה רוצה לעשות איתם שלום, לא? ארנון, לא. לא, אני בטח שאני רוצה, אבל אני לא רוצה בשביל השלום הזה לשנות את הדעה שלהם, או איכשהו... הם לא... אני אין שום בעל לעשות איתם שלום. בוא אולי ניתן לדוקטור גרוס להמשיך, דיברת על... הבאת לנו דוגמאות. כן, למשל, זה השיר... שמסביר או רומז מה לעשות עם היהודים אחרי שחרור פלסטין. אתה יכול לתרגם לנו את התרגום חופשי? כן. כן. נשבעתי, אקריב את דמי כדי להרוות את אדמת האצילים. איזה לחן? ואסלק את הגזלן, שזה ישראל מארצי, ואשמיד את השרידים המובסים של הזרים. עכשיו אני מבינה שדווקא על סמך הסכמי אוסלו, דעתם באמת לא חשובה, אבל אני חושבת, אין... על פי ההסכמים, הרשות הפלסטינית אמורה להפסיק עם ההסתה. ולהכיר בגבולות לפחות, או בתל אביב, אני לא מבין. אני חושב שאולי כדאי שיכירו במציאות לפני שמכירים בישראל. כלומר, שיכירו בישראל, אין לי שום בעיה לחיות אותם בשלום בלי שהם יכירו בנו. ישראל עושה משהו בקשר ל... אוי, זה דלאל מוגרבי, איזה... אולי לחלד, אני לא יודעת, כל המחבלות נראות לי דומות. לא, דלאל, זאת דלאל. אותו הקסם. כן. דלאל, כן.
והנה, זה למשל אצבע את מפת מולדתי בצבעי הדגל הפלסטיני. כן, בואו נראה אותה. אין מקום לישראל. הנה, פה אנחנו רואים את מפה צביעה, פרויקט צביעה. וזה פלסטין, זה שם השיעור, פלסטין ערבית ומוסלמית, רואים את פלסטין בצבע אחד. אלה ספרי לימוד, לאיזו כיתה? זה כיתה ב', זה כיתה ד', ודלל כיתה ה'. ואלה בתי ספר של אונרה? גם, כן, אונרה מלמדת מא' עד י'. אונרה לדעתי בכלל אסור לה לעסוק בהסתה, זה המולד של האום. ישראל חברה באום, ואתה לא יכול להגיד שישראל לא קיימת. האום קובע שצריך לפתור פתרון של שלום את הסכסוך. אתה לא יכול להגיד אינדוקטרינציה למלחמה, וחוץ מזה, יש לך מחויבות לתלמידים שלך. איך אתה שולח אותם להיות שהידים? תודה רבה לדוקטור ארנון גרוס. האמת היא, שמעתי על ההסתה בספרי הלימוד הפלסטיני. אני מבינה את הגבריות המתעלמת שלך, אבל כשאתה רואה את דלל מודגרבי בספר לימוד לילדים, אתה יודע, בבית ספר יסודי, אני לא אומרת, אני לא מעוניינת לחנך אותם. מי שיש לו בעיה איתי ושהוא מסתער במחסום עם נשק, אז בכיף אנחנו יודעים מה לעשות איתו, אבל יש איזשהו מינימום. יש איזה, כן, איזה מינימום, יש איזה... ילדים שגדלים על הדבר הזה, אני לא חושבת שיוצא מהם משהו טוב. אני לא יודעת אם אתה עוקב אחרי פרשייה שהתחילה בשנת 2002, שהיה במבצע חומת מגן, התנהל קרב בג'נין, ובאותה שנה ממש, מוחמד בקרי, שהוא שחקן ישראלי, אזרח ישראלי, עשה את הסרט ג'נין ג'נין באותה שנה, ובאותה שנה לוחמים בקרב הזה שבו נהרגו 23 לוחמים ישראלים, זכו לראות את הסרט שבו בקרי מציג פשוט עלילת דם שעל פי הטנקים ישראלים רמסו למוות פלסטינים כפותים והפגיזו כנסייה, עשו כל מעשה תועבה בדיוני. הלוחמים שם הגישו בקשה, תביעה לאסור את שידור הסרט, והיום אחרי משהו כמו 18 שנים אני חושבת עדיין נאבקים לבדם מול בית המשפט העליון, שפעם אחר פעם אחר פעם מאשר את הסרט הזה. זאת הבעיה. כן, נמצא אצלנו, איתנו כאן אריה קדוש, שהיית מגד בקרב בג'נין, ועכשיו הבעיה שלכם היא הרבה מעבר לתפוס את בקרי ולבוא איתו חשבון, עכשיו הבעיה שלכם עם נשים שונים לחלוטין. נכון, לי קוראים אריה קדוש, ערב טוב לכם, לצופים. אנחנו למעשה כרגע בתהליך שהשופטת אילית סלש אמורה לפסוק כנגד תביעה על הוצאת דיבה של אחד מהקצינים. תביעה אזרחית. תביעה אזרחית. אחד מהקצינים בשם ניסים מגנזי שטבע את מוחמד בחרי על הוצאת דיבה על סרט שקרי שנקרא ג'נין ג'נין. למעשה התחושה של כל הלוחמים בחטיבה ובכלל האנשים שאני מסתובב איתם שאנחנו למעשה הרשות המבצעת במדינה דמוקרטית, קראו לנו לדגל, הגענו, לחמנו על הבית. אני מזכיר בשנת 2000-2002 היו הרבה מאוד פיגועים, הרבה הרוגים, יצאנו לחומת מגן, חזרנו, הוציאו סרט כנגד הלוחמים, וכרגע אנחנו חושבים שהמערכת המשפטית בגדה בנו במשך 18 שנה, פסקה שאכן מדובר בסרט שקרי וסרט לא הוגן והוצאה דיבה ועלילה דם, אבל היא מתירה להקרין את הסרט במדינת ישראל. היו שני נימוקים. אחד, היא אמרה שהלוחמים, בגלל שהם לא מוזכרים נכון. בשמם, הם בכלל לא אין להם בסרט. זכות עמידה ולא רואים אותם בסרט. נכון. והשנייה, שזה לאסור את הקרנת הסרט, זו פגיעה בחופש הביטוי. נכון. עכשיו אנחנו ניגע בסוגיה של חופש הביטוי. יש מעין ברית בלתי כתובה בין הלוחמים לבין המערכת השופטת לבין המערכת המחוקקת. כרגע המערכת השופטת למעשה מבזה אותנו. היא כל הזמן שופטת ופוסקת שמותר להקרין את הסרט בשם חופש הביטוי, אבל איפה הוא השאלה, מוקרן? מוקרן בעיקר באוניברסיטאות, ביוטיוב. השאלה מה הגבולות של חופש הביטוי. אמר כוכבי הרמטכ"ל בבה"ד 1, חופש הביטוי זה לא חופש הביזוי. אתה יכול לומר מה שאתה רוצה, אבל יש גבולות הגיוניים במה שאתה יכול לומר. אתה לא יכול לומר כל מה שאתה רוצה, זאת לא האמת. נכון. זה לא חופש ביטוי להגיד כל מה שאתה רוצה. נכון. זה לא עובד ככה. ובתנאי שאתה לא פוגע באחר, ובתנאי שאתה לא מוציא עליו דיבה. אנחנו איבדנו כיוון בארץ בשם חופש הביטוי. הפכנו את זה לתנך
חדש, ברק כתב איזשהו ספר שכל המערכת המשפטית סוגדת לו, וחופש הביטוי הפך להיות איזה תנ"ך חדש. אגב, אהרון ברק לדעתי כתב במפורש שצריך לאסור על הקרנת הסרט. אפילו הוא חשב שהשקרים ועלילות הדם שמופיעות שם הם יותר מדי. יש כל המערכת המשפטית, בוא נקרא לזה הפנסיונרת, האנשים שכבר סיימו את הקדנציה בבגץ וכדומה, תומכים בנו. יש המון מכתבים של גם אנשים שנפטרו, כמו שמגר ועוד, וכמו קיימים היום, שאומרים שאכן צריך לאסור את הסרט. צריך להבין שמדובר בסרט שהוא עלילת דם. מי יכול לאסור את הסרט עכשיו? היום, אם עילית השופטת... זה אבל תביעה אזרחית. נכון, תעז היום להגיד שאסור להקרין את הסרט מול בגץ, מול החלטות בגץ. היועץ המשפטי לממשלה יצטרף אלינו. הוא איתנו, הוא עכשיו המערכת הרשות המחוקקת, היינו בוועדת חוץ וביטחון, החליטה פה אחד, ימין, שמאל, מרכז, שאסור להקרין את הסרט. אבל עדיין אנחנו לא הגענו למצב שבו יש פסיקה שאומרת שאסור להקרין את הסרט ויש הוצאה דיבה. מי מימן את המאבק המשפטי שלכם שאתם מנהלים אותו כל כך הרבה שנים? אנחנו מממנים את המאבק כלוחמים, יש לנו עמותה, העמותה נקראת עמותת עמכם, אנחנו מטפלים במשפחות השכולות, בחיילים הפצועים, בלוחמים הקיימים היום. צריך להבין שיש פה ברית חברתית. רגע, והמדינה בכלל לא עזרה לכם בכל המאבק הזה שאתם מנסים לתאר, אפילו לא את שמכם, אלא את שמו של צהל כולו כנגד עלילת הדם. המדינה היום, למעשה, היועץ המשפטי לממשלה והרשות השופטת, צריכים לבוא ולומר, אנחנו איתכם. בפעם הבאה יקראו לאנשים לדגל, ואנשים יאססו. זה רע מאוד. ב-18 שנים האחרונות, אני מבין שזאת המלחמה שלך, נכון? נכון. בין השאר. נכון. אוקיי. בינך לבין עצמך, לא עברה לך מחשבה אולי לעזוב אותו? לא. כלומר, תראה, מוחמד בקרי זה לא איזשהו אוטוריטה בכל בעולם ה... בעולם הוא כן. מה בעולם רואים עלילת דם אנטישמים ומאמינים. נכון, נכון. היא צודקת, ואכן זה המצב. היום מוחמד בקרי הגיע ללבנון, בפרלמנט, אמר שאסור לדבר עם הישות הציונית. יש פה אנשים שמעריצים אותו, על מה ולמה? על כך שהוא מסית. שני בני דודים שלו יצאו לפיגוע בגלל הסרט, יושבים בכלא בגין רצח של 9 ישראלים בצפון. צריך לומר את הדברים מעל גלי היתר, ולהפסיק עם הקרקס מדרנו הזה. הרשות השופטת צריכה לבוא, לעמוד לצד חיילי צהל, כפי שברית במדינה דמוקרטית צריכה להתקיים. זה הרציונל. תודה רבה לך, אריה קדוש, ואני מקווה באמת שהמדינה... תודה רבה ובהצלחה. בהצלחה, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות, ואחרי זה, וואי, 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 כמה חבד, כמה חבד. שלום, וחזרנו עם חתיכת חבד על הראש. ב-י"ט בכסלו חל יום הגאולה, שזהו היום שבו הרבי רבי שניאור זלמן מילדי, מייסד חבד, השתחרר מהכלא הצארי, שלשם הוא נכנס בגלל שיהודים אחרים השינו עליו. ולרגל התאריך הזה, י"ט כסלו, יערך מופע דיגיטלי של פרויקט צמה, ונמצא איתנו בזום יעקב אסרף, שהוא במאי המופע הזה. שלום יעקב. שלום עירית, מה שלומך? אני בסדר, ספר לי על המופע הזה שהתנהל באופן דיגיטלי, אבל קודם תגיד מי יהיה שם. אני אתחיל אפילו לפני זה, שאת אמרת שזה עניין חבדי, וכפי שאת שמה לב, חבדי אני לא, אני קצת יותר דומה לברסלבי. אתה נראה ברסלבי. נכון, נכון, את הבחנת נכון. אז מה קרה? מה קרה? מה קרה לחבדניקים? מה קרה לדבר? הסיפור הוא לא חבדניקי, הוא מעבר לזה. אמנם רבי שניאור זלמן מילדי היה האדמו"ר הראשון של חסידות חב"ד, אבל אנחנו בעצם חוגגים את חג חסידות. זה מעבר לזה, זה לבעל שם טוב, אנחנו חוגגים את השמחה הגדולה של החסידות, של פנימיות התורה, של ההתגלות, שבעזרת השם אנחנו מרגישים את הגאולה ובכל ליבנו. וכן, זה מתבטא גם במופע שעתיד להיות במוצא שבת הקרוב, שאנחנו משקיעים עליו, ברוך השם, המון. אמורים להיות שם, יהיו שם בעזרת השם,
אביב אלוש ונתן גושן ועידן עמדי ואמיר בדדון וכל כך הרבה אנשים טובים ורמי קליינשטיין ושולי רן והפרויקט של רביבו וכל כך הרבה אנשים אני בטוח שכחתי וזילבר חגיגה אמיתית השתתפו בפרויקט צמה שאני חושבת שהוא בין כמה שנים שזמרים מעכשיו מתחברים לניגונים ותיקים יותר זה לא הפעם הראשונה שהם מופיעים השירים האלה נכון, זאת לא הפעם הראשונה אמנם הפעם זה מופע אנחנו פשוט ניסינו לחשוב אמרנו בסוף זה קורונה והיה באמת התלבטות איך לעשות וכמה לעשות ובאמת הרבה אנשים עושים לייבים ומופעים והעולם התרבות עבר מהבמה שאנחנו רגילים אליה אל המסך יש גם נשים, יש גם אירוע לנשים, לזמרות ברגע זה שאנחנו מדברים ממש עכשיו, ממש ברגע זה יש מופע גדול מאוד שגם אני ביימתי והרבה שותפים טובים עם יובל דיין ורוחמה מדהימה ודינדין וכן, יש ודאי לנשים, כל מקום שיהיה בעזרת השם לגברים, אנחנו נשים מקום ראוי לנשים היקרות שלנו. יופי. תודה רבה ליעקב אסרף, במאי מופע צמה. ואיתנו נמצא כאן מחבר הספר הזה, ננצח כל רגע מחדש, שיחות נפש עם בעל התניה, וכתב אותו עוד דוקטור, יש לנו הרבה דוקטורים בתוכנית, דוקטור יחיאל הררי. שלום עירית. כן, אז מסתבר שזה בכלל אירוע של חסידות, וכל החסידים אוהבים אחד את השני. רגע, אני חייב, זה הרי באמת שאלה. מה מעניין אותנו שלפני 220 שנה איזה אדמור השתחרר מהכלא, נו באמת? כי בהשקפה הפנימית זה לא אירוע רק של החסידות, זה אירוע יותר רחב. מה שאדמור הזה כן עשה, הרלוונטיות שלו, זה הוא נתן פשר לחיים. נכון שפשר במשקפיים יהודיות. ניסה להסביר מה התפקיד של האדם פה, מה התכלית שלו. ובלי פשר אתה לא יכול לעבור את החיים האלה. אתה לא יכול להתמודד עם דיכאונות ועם עצבות ועם חרדה ועם קשיים כאלה ואחרים. והפשר שהוא נתן העניק לכל אחד פרספקטיבה מאוד ייחודית ותפקיד. אין אדם בעולם, מילד אודי בן 9 באודו ועד תל אביבי במרכז תל אביב שאין לו תפקיד בתוך הפשר הזה שהוא העניק למציאות. והתפקיד זה מה שמייחד, אני חושב, ועל זה השמחה הגדולה. כן, אתה דיברת על ייחוד, ובאמת חב"ד הם מיוחדים. כלומר, יש את החרדים בכללי, יש את הליטאים, את החסידים, ויש את חב"ד שהם מגיעים עם הקרטונים של הסופגניות לאימוני שטח של החיילים לחלק להם. עכשיו, מעבר לתפקוד, עכשיו חב"ד באמת מתחככים המון עם הישראל החילונית, ומבחינה, אני יודע שיש לנו דקה וחצי, מבחינה פילוסופית. מה מייחד את החסידות הזאת? מה מוציא אתכם החוצה? אז אני חושב ממש... אם יש משפט אחד שאתה יכול להגיד. הסופגניות זה החיצוניות של ההשקפה הפנימית. מה הפנימית? ואם אני אומר, ההשקפה הפנימית היא מה שהתחלנו בה. שלכל אדם בבריאה יש תפקיד, אתה מסרטט איך העולם בנוי. אם הייתי מרכיב לך... זה אותו תפקיד לכלל האנושות, או לכל אדם יש תפקיד שלו שהוא יכול... לכלל האנושות יש תכלית, ולכל אדם בתוך התכלית הזאת יש תפקיד ספציפי שלו, שאפשר לתאר אותו בצורה... לכולנו יש שליחות מסוימת, והשליחות כרוכה בניצחונות רגשיים. מה השליחות של החבדניק? אין הבדל בין החבדניק לבין אחר. פשוט ברגע שאתה החלטת לקבל עצמך את השליחות הזאת, אז פתאום יש לך משקפיים, דרכם אתה רואה את המציאות. זאת אומרת, החסידות לא הוסיפה כלום למציאות. מה שהיא הוסיפה זה משקפיים. מה עושה עיתונות טובה? נותנת לך משקפיים, פרשנות, צד, לשוני, מילולי, כדי להסביר לך מה, איך הדברים קורים, איך, מה הולך עכשיו, מה האירוע הזה אומר לנו. זה בדיוק מה שעושה החסידות לעולם הפנימי שלנו. אבל יש הרבה הבדלים בין החסידויות. אפילו חילונים כמונו יודעים שלא דומה חב"ד לברסלבים, והם לא דומים לחסידי גור וגם לא לחסידי סאטמר, וגם יש סדיגורה, ואפילו שמעתי שיש גם בריסקרים. יש. אז כשאתה מדבר על החסידות בכלל, אפילו אני יודעת שאין דבר כזה חסידות בכלל. האם חסיד סאטמר התחתן עם בת של חסיד חב"ד? לא, רגע. יש הנהגות, יש הנהגות ויש את הסוציולוגיה של החסידות, ויש את התוכן הפנימי. התוכן הפנימי התחיל מהבעל שם טוב, ואפשר לסכם אותו במשפט וחצי, את כל העומק וכל הסיפורים במשפט וחצי. העולם נברא בכל רגע מחדש, הוא לא נברא לפני 5,700 ומשהו שנה, או לפני מיליארד שנה, הוא נברא בכל רגע, הקדוש ברוך הוא מדבר ובורא, והוא בורא אותו והוא מהווה אותו בפנימיות, ולמה? כדי שלך יהיה תפקיד בכל רגע, ולכן החסידות היא מאוד אקזיסטנציאליסטית, היא מאוד קיומית. עכשיו, מתוך התפיסה הזאת, מה שעשתה חב"ד, היא הציבה לתוך זה, ניסתה להסביר את זה בכלים שכליים.
בוא תבין את ההתחדשות הזאת המתמדת, בוא תבין את התפקיד שלך, בוא תבין את המאבק הפנימי שמתרחש בתוכך, למה אתה לפעמים קם עם שמחה גדולה ואהבה לעולם? בקיצור, ולא התחתנו עם סאטמר. לא, לא התחתנו עם סאטמר. לא, כי יש, אבל את יודעת, גם ספרדים, ועם ברסלב. מה חושבת, נורא מעניינה הפוליטיקה הקטנה בפנים, סליחה. מה חושב חבדניק על ברסלב ולהפך? אז אני חושב שאחד התנועות הכי חשובות של אדמור הזקן זה לאהוב כל אדם במקום שלו. ברגע שאתה לא אוהב אותו, אבל אהבה אמיתית, זה אומר עליך שאתה קצת מלא בעצמך. וזו תנועה מאוד קשה, כי הרבה יותר קל לי לבקר, לשפוט, לקטלג, להעיר, להכניס במגירות, וזה ממש קשה לראות מישהו שחושב הפוך מני ולחבק אותו, לאהוב אותו. הוא תראה עכשיו את היומיום שלי, אבל לא משנה. זה האתגר האתגרים, אתה יודע, אם יצליחו מעט מזה להחדיר לתוך הפוליטיקה, לתוך החברה, חברה נראית אחרת לחלוטין. לכן הרבי... זאת חסידות מצליחה היום, חסידות חב"ד, מבין החסידויות. אני חושב שלפני, את יודעת, לפני 25 שנה היו בסביבות 1,500 שלוחים, היום יש 5,000 שלוחים. אני חושב שההצלחה לא נמדדת בכמה אנשים מצטרפים לחסידות, מגלים זקן, זה לא הצלחה, זה צבא. בטח שכן. אז איך ההצלחה? לא, אני חושב, ההצלחה נמדדת בעד כמה רעיונות חדרו לתוך המיינסטרים, לתוך החיים, עד כמה הם הסירו העלם של אנשים ש... הם חדרו למיינסטרים, המיינסטרים החסידי או למיינסטרים החילוני, הרעיונות החבדים? מישהו שאל את הרבי, מי חסיד עבורי? הוא אמר, חסיד עבורי, מי שמקורב אליי, זה מי שכל יום חושב איך הוא משתפר יותר מיום האתמול. איך כל יום הוא רואה את החיים לא רק בחיצניות שלהם, במה אני אוכל, מה אני שותה. אבל זה לא נכון בחיים היום-יומיים. בטח שכן, רית. זו הנקודה. הנקודה היא שהעולם זה רץ כל כך מהר. את כבר מספיק חכמה ואינטליגנטית ויודעת עד כמה החיים זריזים, ועד כמה אם אתה לא תופס מבט פנימי לחיים, אתה מפספס אותם. מבט פנימי זה תמיד מבט רגשי, שאתה בעצם מעורר רגשות נכונים. נורא מלחיץ. רגע, אני מרגיש שאתה מבוכה פה. לא, לא, כי אני חושבת שהחיים, המשמעות החיים זה דווקא מבט חיצוני, אלא זולת. מה, אוכל טוב? שהוא שאני לעצמי, מי אני? כאלה. העניין של אינטרוספקציה ובוננות פנימית, תסלח לי, אבל... רגע, הזולת הוא מראה שלך. לא, הזולת הוא לגמרי הזולת. לא, הזולת הוא לא מראה שלי בכלל. זה לחלוטין לא, אני לא מקבלת את זה. נדוחה את זה מכל וכל. יש להכיר בזולתיותו של הזולת, ואם הזולת הוא מעצבן וזה, אני לא חייבת לאהוב אותו, כבר אומרת לך. אני חושבת שללמד עליו זכות, לפני שאני שונאת אותו, זה, אתה יודע, ארנון ואני. אני גר ביישוב נפלא, צעיר, כולם בנו בתים חדשים, דפקי בדלת, שלי אנשים לך בית, לא יהיה אחד שלא יגיד לך שזה סדק בקיר, שזה קיור לא מחובר, ואת זה הוא יישב לך על זה שעתיים, הוא בנה בנית הבית ב-2 מיליון שקלים, מה הוא רואה? את החיסרון, מה אתה רואה בדרך כלל? אתה רואה איפה, מה שמפריע לך, זה מה שאתה רואה בזולת. אוקיי, אז אנחנו... נגענו. רק העניין הוא. אני עשיתי מזה קריירה. נגמר הזמן. כל אחד והסדקים שלו, אנחנו צריכים לארוז את מטלטלנו, ולהתפנות מהכיכר היפה הזאת. ולכן אנחנו ניפרד מדוקטור יחיאל הררי. תודה רבה, תודה לך, בהצלחה. וגם מידידי הטוב, ארנון איתיאל. תודה רבה, היה תענוג. נכון, אבל תבוא שוב. תזמיני אותי, אני אבוא. יפה. ותודה רבה גם לכם, ועכשיו לדעתי עורבים לי מעבר לפינה ידידים טובים אחרים שלי. אם אינני טועה, היו אלה בועז גולן והראל סגל, הייתכן? כן, כן, כן. לכבוד גדול גם לשוחח איתך עירית וגם עם ארנון היקר שאני קורא את שניכם בדדת, והיה כיף לראות אתכם בתוכנית והייתם נהדרים. תודה עירית, כרגיל המלכה הם של הכל.